פרשת משפטים. דבר שקר תרחק, ונקי וצדיק לא תהרוג, לא אצדיק רשע. אחר כך ושפט לא תיקח, כי השפט יעבר עיני פיקחים, ויסרף דברי צדיקים. הסמג, אחד מגדודי הראשונים, ספר מצוות גדול, הוא מונה את הפסוק מדבר שקר תרחק כמצוות עשי דאורייתא, מה שאין כן הרמב״ם ושאר מוני המצוות בין הראשונים לא מונים מדבר שקר תרחק. בגמרא יש 13 דרשות על מדבר שקר תרחק כנגד י' ג' מידות הרחמים. כנראה שזה כולל את כל התורה כולה, כל י' ג' מידות, יסודות התורה שהתורה נדרשת בי' ג' מידות גם כן. מתוך י"ג הרמב״ם מביא 9, כשכל אחד הוא כותב מדבר שקר תרחק, 9 דברים שונים שלומדים מהמילים האלה, אף על פי כן הוא לא כולל את זה כמצווה. אבל הסמל כן. ספר הסמג בסידור המצוות שלו הוא מחלק את המצוות לפי נושאים, לפי הלכות, כמו שבספר היד של הרמב״ם יש הלכות הלכות, אז גם בסמג יש הלכות, והמצווה הזאת בדבר שקר תרחק הוא כותב כסיום מצוות סנהדרין. לקראת הסוף של ההסבר של המצווה, עם כל הדרשות של חז"ל על המדבר שקר תרחק, הוא מסיים עם תחילת הפרשה. אלה הדברים ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. שגם שם יש הרבה דרשות, כמו שנסביר בהמשך, על הפסוק הראשון, אבל הוא מקשר בין המדבר שקר תרחק ובין הפסוק הראשון של הפרשה ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. מבין כל הדרשות על אלה המשפטים הוא מביא את הדרשה שגם כתוב ברש"י, שלפניהם ולא לפני עקום, לא לפני גויים, אסור להביא דיני ישראל לפני עקום, נתון בערכאות של גויים, יש בזה חילול השם, שמייקרים את קיראתם של הגויים. לגבי השאלה המאוד מאוד נפוצה, מה קורה אם אתה דן כנגד אדם אלים ואתה לא מצליח בדיני ישראל להוציא ממנו את ה... כאילו לקרוא ממנו משהו חייב, האם אפשר לדון לפני גויים? אז יש כאלה שמתירים, יש כאלה שעושים את זה. בכל אופן, זה אחד מהנושאים החשובים של הפסוק הראשון, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, וכאמור, זה גם קשור, כמו שנסביר, עם המדבר שקר תרחק. מצד אחד צריך לשים
את המשפטים לפניהם, אדמו"ר הזקן אומר שלפניהם לפנימיותם, צריך שזה העיר בפנימיות הנפש, המשפטים. והמשפט צריך להיות אמת. ההשגחה הפרטית הערב יצא לאור היום וחוברת על הפתגמים של אמת למד פיך, שזה משפט מתוך אותיות רבי עקיבא, אחד מהמדרשים של חז"ל, ושם על האמת למד פיך מוסבר שזה בעצם המאמר הזה של רבי עקיבא, אמת למד פיך, זה לפי הפסוק של פרשתנו מדבר שקר תרחק. יש עוד פסוק מקביל במשנה תורה לשופטים, צדק צדק תרדוף, שצדק צדק תרדוף, התרגום מתרגם אותו קושטה קושטה תרדוף, כלומר שצדק זה כמו אמת, קושטה זה אמת, שצריך לרדוף את האמת ולא מספיק לומר את זה פעם אחת, צריך להרגיש את זה פעמיים, כפליים, צדק צדק תרדוף. לגבי הצדק צדק תרדוף, רבי נוסעדיה גאון מונה את זה כמצווה, והרמב״ם לא, ושאר המונה המצוות לא, את המילים צדק צדק תרדוף. אז אם כן, יש אחד מבין גדולי הראשונים שמונה את מדבר שקר תרחק כמצווה, יש גם כן אחד שמונה את צדק צדק תרדוף במשנה תורה כמצווה. עכשיו בהמשך הפסוק מדבר שקר תרחק, שמבין כל היו"ד גימ"ד דרשות על הפסוק הזה אנחנו נתמקד על אחד מהדרשות האלה, אבל בהמשך הפסוק אומר ונקי וצדיק אל תעבור. איך חז"ל מפרשים את זה? שמדובר בדיני נפשות, ומי שיצא מהמשפט שלו חייב מיתה. ואמר מישהו שיש לי ללמד עליו זכות, אז מפסידים אותו, מפסידים את הדין, אנחנו פי שכבר נפסק הדין, מפסידים. וזה נקרא נקי, מי שיש לנקות אותו, אל תהרוג אותו, אף על פי שנפסק דינו למוות. מה זה צדיק? צדיק זה בדיוק ההפך. כתוב ונקי וצדיק אל תהרוג. צדיק זה אחד שיצא זכאי, הוא יצא צדיק. ויש מישהו שבא ואומר שיש לי ללמד עליו חוב, חובה, שהוא חייב מיתה, לא מחזירים אותו. ואז הקדוש ברוך הוא אומר שהוא לא הייתה חושש ופוחד שאם לא נחזיר אותו, אז יש רוצח שמסתובב כאן חופשי. אז זה נאמר הסוף של הפסוק, כי לא אצדיק רשע, שהקדוש ברוך הוא לא יצדיק אותו. יש לנו דרכים רבות איך לקיים בו את הדין, את הדין מוות שמגיע לו. אז מה רואים כאן? רואים שהמילה צדיק בפסוק הזה זה מי שחוששים שבאמת הוא הפך הצדיק. אנחנו יודעים שכל ספר התניא, יסוד החסידות, זה לברר מי באמת צדיק ומי נדמה שהוא צדיק, מי לא צדיק. יש חמישה חלוקי שימות ודרגות, צדיק וטוב לו, צדיק ורדו, ועכשיו וטוב לו, ועכשיו ורדו, ובין עדי באמצע. וכל ההתחלה של התניא לברר את הנושא הזה, מי זה הצדיק האמיתי של התורה. וידוע בין חסידים שהיו אומרים שאם רוצים לסכם את כל ספר התניא במשפט אחד, אז בגידי שהמשפט הזה זין התקנר. אל תהי רמאי, אל תרמא את עצמך. ידעו שאפילו גדולי גדולי היהודים החסידים, עד שהגיעו לחב"ד, לא ידעו לגבי עצמם את היסוד הזה.
מי שנחשב אולי גדול החסידים לדורותיהם בפרט, זה אפילו מפרץ, שקודם היה חסיד של נובל, והיה מאוד מאוד כפר גדול בתורה ובחסידות. ועד שהוא לא הגיע לחב"ד, האדמו"ר האמצעי, אז ככה הוא סיפר על עצמו, הוא חשב שהוא צדיק. רק כשהגיע לחב"ד והתחיל ללמוד תניא, אז הוא הבין שבלשון החסידים, הלוואי בלשון התניא, הלוואי בינוני. שזה משהו מאוד מאוד עדין, וקשה בנפש לקיים את המדבר שקט תרחק, וגם הצדק צדק תרדוף לגבי עצמך, להבין בדיוק את האמת איפה אתה נמצא, ולא ללמוד את עצמך. אז כאן בפסוק שלנו, ונקי וצדיק, אל תהרוג, הצדיק זה ממש ההפך הגמור. הצדיק זה אחד שהוא רוצח, שהוא רשע, רק שהיות שלא היו מספיק ראיות, הוא יצא מהבית משפט זכאי, ויש מישהו בא ואומר, לא, אני יכול להוסיף עוד ראיה, לחייב אותו, הוא חייב, הוא רוצח. ולאותו אחד קוראים לו צדיק. אתה שואל שמישהו שהוא כמעט בינוני, אז הוא יכול לטעות בעצמו, לחשוב שהוא צדיק כמו רדלו מפרץ. אבל כאן זה ממש ההפך הגמור. שוויות שהזכרנו כמה שיטות חשובות של מוני המצוות בין הראשונים שהסמאק מונה את המדבר שקט אחד, הבן הסעדי גאון מונה צדק צדק תלטוף כמצווה. יש עוד ראשון מאוד חשוב, בעלי התוספות הסמאק, הספר מצוות קטן, הוא מונה מצוות לא תעשה, שאף אחד אחר בין מוני המצוות לא מונה. הוא מונה מצוות לא תעשה שאדם לא יחשיב את עצמו צדיק. שבכאורה המצווה הזאת שאסור להחשיב את עצמך צדיק, זה כל ספר התניא. אני לא זוכר שמישהו מציין את זה, שהיסוד של האדמו"ר הזקן בספר התניא זה שיטת הסמאק, שאסור לאדם להחשיב את עצמו צדיק. מאיפה הוא לומד את זה? הרי כל מצווה בתורה זה פסוק בתורה. הוא לומד את זה מפסוק בפרשת עקב, שכתוב שם, אל תאמר בלבבך, בצדקת כי הביאני השם אל הארץ הזאת. אסור לומר בלבבך שמה שהשם נתן לי טוב זה בגלל שאני צדיק. או שזה זכות אבות, או שזה סיבה אחרת, או שבמקרה הגרוע, כך הוא כותב, הסמאק, השם עושה לך טוב בגלל, כדי לתת לך טוב בעולם הזה, כמו יצר רשעים, שאתה באמת רשע. השם נותן לך הכי טוב בעולם הזה, בשביל שיהיה ההפך, חס ושלום, בעולם הזה. העיקר, אל תחשוב ואל תחשיב את עצמך צדיק. אז זה מאוד חשוב שיש מישהו שאומר שזו ממש מצווה מבין מצוות התורה. עכשיו זה שהבן אדם הוא לא מלמד את עצמו, שזה כל התניא, שאף מלמד את עצמו. איך הבעל שם טוב קורא לתכונה הזאת בנפש, שאדם הוא אמיתי לא מלמד את עצמו? יש מהבעל שם טוב גם וורט מאוד ידוע, יסודי, שיש שלוש מצוות כלליות שכוללות את כל התורה כולה, כל פי שזה לא מצוות ממש שכתוב בין התורה למצוות של התורה. מביניהם, המצווה הראשונה זה להיות פיקח. לא רק חכם בענייני תורה, גם פיקח בענייני העולם הזה. להיות פיקח, אסור להיות טיפש. מצווה ראשונה, שיהודי
צריך להיות פיקח. דבר שני, אומר הבעל שם טוב, צריך להיות כל הזמן שמח. מה שקורה לך, צעקו בהשכחה פרטית מן השמיים, צריך לשמוח בשם, לקבל את הכל בשמחה. זה דבר שני. ומה הדבר שלישי? דבר שלישי הוא קורא לזה זריזות במתינות. כל הזמן להיות פעיל בפעילות, אבל להיות נחושה, להיות מתון. המתינות לא אמורה לקרוע לך או להעט את הקצב של הזריזות, זה רק שאתה זריז עם יישוב הדעת, אתה נשאר כל הזמן מתון. עכשיו העניין הזה של מתינות וגם זריזות עם מתינות זה קשור לדיינים, קשור לפרשתנו. אחד מהדברים שחזר לומדים מהפסוק הראשון של הפרשה ואלה המשפטים שאתה עושים מזהם, שמכאן המקור לחזר הראשון של התורה שבעל פה. מה הדבר הראשון של התורה שבעל פה? ההלכה הראשונה, הבו מתונים בתים. מצד אחד אסור לענות את הדין. מה זה לענות את הדין? לשאול, כמו שהיום נשים דינים באורך זמן, צריך להזדרז, לשאול את ההלכה. מצד שני, צריך להיות מצון. צריך להיות זריז, אבל לא פזיז. העניין הזה של מתונים בדין לומדים מהסמיכות של הסוף של הפרשה הקודמת, פרשת יתרו, כתוב שהמדודו תעלה במעלות המזבחי. ומזה לומדים שכמו שאסור לעלות במעלות, לעלות במעלות זה כאילו בחוזקה, בפסיזות מסוימת. אז ככה ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, שגם במשפטים לא צריך לפסוע פסיעות גסות, אשר לא תגלה ערוותך עליו, זה ההמשך, ומיד כתוב בסמיכות, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אז בין היתר אמרנו שיש הרבה דרשות שחזר על הפסוק הראשון. אז זה אחד מהם, שזה המקור, כלומר שהפסוק הראשון שקוראים לזה בחזר פרשת דינים, שכל הדינים זה בתוך פרשת משפטים. והנה ההלכה הראשונה של התורה שבעל פה, הבו מתונים בדין, זה נלמד מהפסוק הראשון, בסמיכות הפסוק האחרון של הפרשה הקודמת. עכשיו נחזור למצווה הראשונה של הבעל שם טוב. כלומר שהמצווה הראשונה זה להיות פיקח. איפה כתוב פיקח בתורה? אמרנו את זה קודם, זה ההמשך של הפסוק מפרשת יתרו. ושוחד לא תיקח, כי השוחד יעוור פיקחים ויסלף דברי צדיקים. אין פיקחים, זה הפיקחים של התורה. יש פסוק מקביל, אמרנו שיש כמה פסוקים מקבילים בין פרשת משפטים ומה שכתוב במשנה תודה. שמה יש פסוק מקביל לפסוק הזה, לפני צדק צדק תרדור, שאמרנו קודם, מה כתוב שמה? גם כן, שוחד לא תיקח, כי השוחד יעוור עיני חכמים ויסרף דברי צדיקים. לגבי היסרף כתוב אותו הדבר, אם כי שיש שינוי קל בכתיב, שמשום מה צדיקים ויסרף דברי צדיקים בפרשתנו במשפטים כתוב מלא, ושם ויסרף דברי צדיקים כתוב חסר, כלומר שאין את היוד השנייה, כאילו שזה צדיק אחד שם. צדיקים, את היוד והלשון רבים הוא חסר שם. בכל אופן, הלשון זה אותו לשון, יסרף דברי צדיקים, אבל קודם היעבר זה אחרת. שאצלנו כתוב יעבר, שהשוחד יעבר פיקחים. ושם כתוב שהשוחד יעבר עיני חכמים. אז על פי פשט,
שלכאורה זה אותו הדבר, אבל זה ודאי משהו משמעותי ביותר, שדווקא בפרשת משפטים כאן, פרשת דינים, יש את המילה הזאת, פיקחים. שחוץ מזה שפיקחים זה חכמים בתורה, כמו שאמרנו כל הפיקחים, משמע שהוא פיקח בכלל. פיקח עם עיניים פיקוחות ופתוחות, שהוא רואה טוב טוב את המציאות, שהוא לא החל מכך שהוא לא מרמה את עצמו לגבי עצמו. כלומר, שמקיים את המצווה הראשונה של הפרשם טוב להיות פיקח. מה יכול לקלקל את זה? שוחד. מה זה שוחד? שוחד יכול להיות כסף, שוחד זה יכול להיות גם כן לקבל מחמאות מאנשים. איך הוא פותר את ספר התניא? אמרנו שספר התניא זה בעצם פותר מהמצוות לא תעשה שלא להכשיר את עצמך צדיק, אבל יש על זה מאמר חז"ל. שאפילו כל העולם כולו אומרים לך צדיק אתה, יהיה בעיניך כאילו רשע. מה זה כל העולם כולו אומרים צדיק אתה? זה מקום, זה שוחד. זה צורה של שוחד. שכל העולם אומרים לך צדיק אתה. ואתה צריך, זה כמו ניסיון, אתה צריך לעמוד בניסיון, לא לקבל את השוחד. מכולם, והגיע בעיניך כרשע. ואם חלילה אתה מקבל את השוחד של המחמאות, שכולם אומרים שאתה צדיק, אז מה קורה? אתה מאבד את הפיקחות. אתה לא מתאם את המדבר שקט אחד שכתוב בסמיכות. אתה משקר, מה זה שקר? זה רמאות, אתה מרמה את עצמך, מגבי עצמך. ועכשיו נחזור לפסוק הראשון. הפסוק הראשון של הפרשה זה ואלה המשפטים אשר נשים לפניהם, וצריך לחדור מים עמוקים, צריכים לחדור פנימה לפנים יותם, כך אומר אדמו"ר הזקן. מה התפקיד של המשפטים? המשפטים זה דווקא המצוות השכליות. זה לא חוקים, זה לא עדות. עדות אלה מצוות שהשכל אינו מחייב אותן, אבל אחרי שהמצווה ניתנה, אפשר להסביר את הטעם של המצווה על פי שכל. זה נקרא עדות. משפטים זה שהשכל מחייב, השכל האנושי מחייב אותם. לא תגנוב, לא תרצח. חוקים זה שאין בכלל טעם. זה כמו פרה אדומה, שעטנז, אין לך רשות להרהר בהם אפילו. אבל כאן זה פרשת משפטים, סמוך, כמו שנסביר בהמשך, סמוך למתן על הר סיני, השם נותן לנו דווקא משפטים. למה? בגלל שדווקא בגלל שיש פה שכל, השם נוצא קודם כל שהיהודי, אחרי שהוא קיבל תורה מסיני, בפרשה הקודמת, הדבר הראשון תהיה פיקח. קיבלת תורה, תהיה פיקח. אל תהיה טיפש. מה קורה שאני כותב את השורש שפט? ואלה המשפטים. השורש הזה שפט. כותבים את זה הפוך. מה זה שפט הפוך? טיפש. אז מה זה, מה זה התפקיד של המשפטים? אל תהיה טיפש. לגבי עצמך תהיה פיקח, אל תדבר שוחד מאנשים. זה ראשית החוזה התפקיד של כל המשפטים, שאדם יפתח את הפיקחות היהודית האמיתית. עכשיו אמרנו שיש יוד גימל דרשות בחז"ל על מדבר שקט הרחק. ושאנחנו רוצים להתמקד על אחד מתוך היוד גימל. האחד מתוך היוד גימל הוא זה שאם אתה דיין ובא לפניך דין מרומה, שאתה מרגיש שהעדים כאן משקרים או שהבעל דין הוא מסדר את העדים לתומם, לומר לא נכון,
או שיש משהו נסתר כאן שלא מוכנים אף אחד לשים על השולחן את הקלפים הנסתרים. אם אתה מרגיש שאתה הדיין, שהדין כאן שלפניך הוא מרומה, אסור לומר שהתורה האמינה לעדים, ואני סומך על העדים, והם עדים כשרים, על פי תורה אין לי שום סיבה לסול את העדים, ולכן אני מקבל את העדים, ואם יש פה שקר ורמאות, אז יהיה קולר תלוי בצבא העדים. אסור לומר כך. צריך לסלק את עצמך מהדין הזה. לא לדון אותו. זה שנאמר מדבר שקר תרחק. שזה אחד מהדברים, מה-13 דברים שלומדים מדבר שקר תרחק. מדבי דין מרומה. אז מה רואים כאן? ששוב, שהכל כאן זה לפתח חוש פיקחות. גם דיין שיש לו כלבים. יש את כל הכלבים שהשולחן הכל. מה זה דין מרומה? דין מרומה זה דבר שאתה לא יכול לשים אותו בתוך הכלבים. אם תשים אותו בכלבים, אתה פה תעבד את הדין. עכשיו, יש מי שאומר שיש מחלוקת בדין הזה בין הרמב״ם לבין הראש. שני גדולי עמודי התווך של הפסיקה היהודית בתורה. הרמב״ם אומר, כותב בהלכה בהלכות סנהדרין, שאם בא לפניך דין מרומה, כמו שאמרנו, שאתה מרגיש משהו לא בסדר מצד העדים, או מצד הבעל עדינים, או זה שאתה מרגיש שלא מגלים את הכל, שאין פה כל האמת, נותן כמה אפשרויות, אבל אתה מרגיש שיש פה משהו לא בסדר, תסלק את עצמך מהדין, כמו שאתה, אני לא יכול לדון את הדין הזה, אומר הדיין, ושידון אותו מי שליבו שלם עם העדות. אני לא יכול לדון את זה, אם יש דיין אחר שליבו שלם עם הסיפור הזה, גם כן הוא ישמע את כל הטענות וכל העדויות. אם מישהו אחר ליבו שלם, בבקשה, להביא אותי, אבל אני לא יכול להתעסק. בדין הזה. מבחינתי זה נקרא מדבר שקט אחד. אומר הראש, כך האדם כותב. הראש כותב בתשובות שלו שכאשר בא לפניי, את ההלוך הבמייסר, שכאשר בא לפניי דין שאני מרגיש משהו לא בסדר כאן, אבל אני לא יכול להוכיח את זה. אז לא רק שאני מסרק את עצמי מהדין הזה, לא דל אותו. אני אומר בפה מלא שאסור לשום דיין בישראל להתעסק עם הדין הזה, ואני כותב את זה, ואני מוסר את זה ביד הנתבע, שיהיה לו כתוב ביד שלו שאף דיין בישראל לא ידון את הדין הזה. זה תוקף של... של חכם אמיתי. אז על פניו זה נראה שיש פה מחלוקת בין הרמב״ם לבין הראש. הרמב״ם אומר שרק אתה מסלק את עצמך ומישהו שלם עם זה שמישהו אחר ידון את זה ולא אני. אז אני את נפשי יצר, יש באמת מקשיב על הרמב״ם. מה אתה, אני את עצמי יצרת ואתה רוצה להכשיר איזה דיין אחר, אם אתה מרגיש משהו לא בסדר כאן, אתה נותן את זה למישהו אחר, אתה מכשיר אותו. ואילו הראש הוא בתוקף אומר לו שאני כותב שאף אחד בעולם שלא ידון את הדין הזה. יש פה רמאות. אבל יש הרבה אחרונים כולל הגר"א שכותבים שאין כאן מחלוקת. שהראש מדבר כאשר זה אומדנא דמוקח. שתחושת הרמאות זה 100% ברור בסוף. שיש כאן רמאות. אז אם זה 100% ברור שיש כאן רמאות, אבל הוא לא יכול להוכיח את זה. אבל כך הוא מרגיש שעשו זה אומדנא דמוקח שיש כאן רמאות. אז לא רק שהוא מסדק את עצמו מהדין, אלא כותב המדבר
נותן לו ביד שאף אחד לא יהיה במקום משהו, בעצם הוא מזכה את הנתבר, שהתובע עם העדים שלו לא יוכל אף פעם להוציא מהנתבר כסף. אז הוא מזכה, ממש מזכה את הנתבר. ובדרך כלל אם יש רמאות, אז הרמאי זה התובע. יש חוקרים כמו הרבז על הרמב"ם, מה קורה אם מרגישים שהרמאות עם הנתבר, לא עם התובע. יכול להיות שזה דין, שזה סיפור אחר. אז לא ניכנס לפרטים האלה. בכל אופן, הרא כותב שאם זה אומדנא דמוגח, שזה המקרה של הראש, אז הרמב"ם גם יסכים איתו. שהדיין לא יוכל להכשיר איזה דיין אחר. אתה רוצה לדון, אתה לא, אם אני דיין אחד, מרגיש שזה 100% בטוח שזה דין מרומה, אז שאף אחד לא ידון את הדין הזה. ואילו הרמב״ם, מה שהוא כותב ביד, זה באומדנא דלא מוכר, שיש איזו תחושה קלה שהוא לא שלם, כמו הלשון של הרמב״ם, מישהו אחר שדיבו שלם, שהוא ידון את זה. אז מכאן אפשר ללמוד שמה הוא התכוון, הוא מתכוון שליבי לא שלם עם זה, לא שזה ממש אומדן דמוקח אצלי, 100% בטוח אצלי שזה מרומה, לא שאני לא שלם עם זה. אז ברגע שאתה לא שלם גם כן, אל תסמוך על דין תורה. התורה סמכה על עדים, לא. מדבר שקט אחד, אם הלב שלך לא שלם עם זה, יש לך חשש קל, לסדק את עצמך מהדין, שמישהו אחר יתעסק מדיבו שלם. זו דרך אחת. אפשר להסביר את המחלוקת פה עוד דרך. לומר שמי זה הראש? את הרמב״ם, זה לא תשובה שהוא כתב מעשה שהיה אצל עצמו. הוא כותב הלכה ביד החזקה, שזה שיקולם, שכל הדיינים שיש פה עולם. אבל אם המקרא היה בא לפני הרמב״ם, יכול להיות שהוא לא היה מחלק בין עומדת הדמוקה כודו, רק מה, בגלל שהרמב״ם הראש, מדבר על הראש, הוא זה שכתב את זה. הראש הוא יודע, אנחנו מדברים שצריך, צריך מישהו לדעת אם הוא באמת גדול הדור או לא. והראש יודע שהוא גדול הדור. ושדעתו, ככה כולם הראשונים והאחרונים אמרו דווקא לראש, אבל בין ראשי הראש, שדעתו זה יותר מכל ההוכחות של כל השעס. הוא שקור כנגד כל השעס, דעתו. ואם הוא מכיר את עצמו ולא מרמה את עצמו לגבי עצמו, והוא חושב שיש פה בעיה עם הדין הזה, שהוא מרגיש שיש כאן רמאות, אז יש עוד הברייטקייט, הרחבות, לכתוב שאף דיין בעולם, אף דיין יהודי לא ייכנס למשפט הזה. אז אם כן, לפי ההסבר הזה, זה לא ההסבר של הכל. הסבר הפוך. זה הסבר האחר על כל פנים. שאם מדובר כאן בגדול הדור, והוא מרגיש שיש פה בעיה, אז בהחלט יש, הוא צריך לאסור אף דיין בישראל להתעסק עם המשפט הזה. וזה לא משנה, זה לא בגלל אומדנא דמוקח או אומדנא דלא מוקח. זה רק מי אתה. שוב, לפי זה ייתכן מאוד שגם הרמב״ם, אם זה היה בא לפניו, היה מרגיש שיש פה רמאות, אז גם כן היה אוסר על כולם להיכנס, להתעסק במשפט הזה. עכשיו, מכאן אנחנו מתחילים לחוש שעיקר פרשת משפטים זה לפתח את מידת הפיקחות בנפש. תהיה פיקח, המצווה הראשונה של הבעל שם טוב.
ושתהיה רגיש לרמאות. הרי יעקב אבינו הוא איש טעם, יושב אוהבים, הוא לא יודע לרמאות, אבל בסוף הוא כן אומר שהוא אח ללבן. אם לבן בא איתי ברמאות, באמת הוא רימה אותו לבן. אם זה היה, זה היה מן השמיים, הכל היה לטובה. אבל בסוף יעקב גנב את ליבו של לבן. הוא גם יודע לרמאות. כתוב, נער ישראל אוהביו. מצד אחד, זין נתקן נער. שכל התניא, משפט אחד, זה אל תהיה רמאי. אבל מצד שני כתוב, נער ישראל זה רמאות. זה דרך מליצה כמובן. נער ביידיש כותבים א', כאן זה נער עם עין. בכל אופן, אנחנו בשם המליצה נאמר שיש נער. כל התניא זה זין נתקן נער. אל תרמא את עצמך, אל תהיה רמאי, מדבר שקט דרך תתרחק לגמרי מן הרמאות. מצד שני, יש איזה רמאות של יעקב האיש תם, שהרמאות הזאת, על זה נאמר, נער ישראל לא אוהביה. מה זה הרמאות הזאת? הוא מרמא את היצרה שלו. יש שני שופטים, ואלה המשפטים שיש שופטים בתוך האדם. כמו שכתוב בתניא, שמה יצר טוב והיצר הרע. אז ככל שאתה פיקח באמת, אתה גם כן פיקח די לדעת איך לרמות את היצר הרע שלך. זה טוב, זה בסדר. אבל בדרך כלל, הרמאות זה היצר הרע שלך שאומר לך שאתה צדיק בזמן שאתה לא צדיק. ואפילו כל העולם כולו אומר לך צדיק אתה, תהיה בעיניך כרשע. עכשיו, אם כל הפרשה הזאת של משפטים ושופטים שדנים בהלכות טוען ונטען, שאחד כאן משקר, זה הכל עלמא דשקרא, כל ההקשר. והעיקר מה שהשם רוצה כאן זה לפתח את חוש הפיקחות, להכיר ברמאות. אז כאן אנחנו נזכיר עוד משהו מאוד מאוד מעניין בגמרא. יש סוגיה שמופיעה פעמיים בגמרא שנקרא קניא דרוך. קוף נון יוד אלף דרוך, רב, ריש, מת, אלף. כאן איזה קנה, הקנה של רבא, של רבא. מה זה הסיפור הזה? שהיה מישהו, שלא יודעים את השם שלו, איזה יהודי פיקח, שהצליח לעבוד על רבא, ולרמות אותו. אמר שבסוף נתגלה קלונו ברבים, כמו שספר את הסיפור. אז העסק שלו התפוצץ לו, הרמאות. בכל אופן, היות שהוא עבד על רובו, קוראים לדבר הזה קניא דרובו. הבן איש חי בפעילות שלו להגמרא, שואל, למה אני קורא לזה קניא דרובו? צריך לקרוא לזה קניא דרובו, אותו מישהו, אותו יהודי שביצע, יזם, וביצע את הרמאות. תכף נאמר מה הפעילות שלו ומה אנחנו יכולים להוסיף לפעילות שלו. אבל קודם כל נספר את הסיפור, מה זה קניא דרובו, מה היה? ראובן לבא סכום גדול של כסף משמעון. ושמעון תובע את ראובן שישלם לו את החוב. ראובן אומר, פרעתי, שאני שילמתי. באים לבית דין, לבית משפט, עומדים לפני רובו, והוא חייב שואה, או שזה מודד מקצת, או סיפור אחר, יש הרבה פירושים בזה. בכל אופן, הוא אומר שפרעתי, הוא צריך להישבע,
כאן מסופר בגמרא שהוא נשבע לא הסת, הוא נשבע בנקיטת חפץ עם ספר תורה, סימן שזה שואה דאורייתא, שצריך להישבע. אז הוא נשבע, הוא אמר מה? הוא נשבע שהוא פרה. שפור רמי גמור, מה קרה? לפני שהוא נשבע היה לו קניה ביד. קנה. זה מאוד מעניין שבאנגלית הוא קן, שמישהו הולך עם מקל. היה לו קניה, וכדי לקחת את הספר תורה על מנת להישבע, אז הוא ביקש מהבלדים שכנגדו שיפסיקו את הקן שלו, את הקניה שלו. בינתיים, בסדר, אז הוא נותן לו את המוסר, לו את הקניה, ובינתיים הוא לוקח את הספר תורה, והוא נשמע שהוא פרה את החור, שהוא נתן לו את הכסף. אחרי שהוא מחסיר את הספר תורה, אז הוא לוקח בחזרה את הקניה שלו מהבלדים שלו, ומוכן ללכת הביתה. אבל למזל המדבר שקט תרחק, הפסוק בתורה, כדי לקיים את זה, הרי הבלדין ידע שזה שקר גמור. אז הוא כל כך התרגז, שלקח את הקניה שלו, והוא זרק את זה לארץ, וזה נשפר, ומתוך הקניה יצאו כל המלכות, כל הכסף, שהוא היה חייב. מה היה הרמאות של היהודי הזה, שהוא שם את כל הכסף, מה שהוא חייב לו, החביא את זה בתוך הקנה, והוא נתן לו את זה להחזיק, ובינתיים הוא נשבע שהוא יחזיר לו את זה, ואחר כך הוא לוקח את זה בחזרה. אבל שוב, למזלנו, העסק התפוצץ. אבל יש הרבה קושיות בניגלה, איך זה עובד הדבר הזה, אבל אנחנו, מה שמעניין אותנו עכשיו זה העבודת הפנימי. אז הכל התרחש לפני רבו. והסיפור הזה, בשביל זה, כאילו, מה יוצא מזה, מה יצא מזה? בגלל כאן ידע רבו, שמשפיעים מישהו, משפיעים אותו על דעת המקום ועל דעת פתים. לא על דעת. אומרים שעדת בית דין זה לא מספיק בשביל לשלול קניה דרובו, אבל עדת המקום, ככה מסבירים המפרשים, עדת המקום זה כן מספיק בשביל לשלול את קניה דרובו. כלומר, שלמעשה, שמשווים אותו עדת המקום, אומרים לו שאם אתה עושה פה קונס, אז זה לא תופס. לא יחסר. זה ששמת, החבאת את הכסף בתוך הקנה שלך. עכשיו, הסיפור הוא מאוד ציורי. בשביל סיפורי ילדים בחדר זה טוב, בשביל להסביר מה זה נקרא רמאות. אבל עכשיו שוב נשאל את השאלה של הבן איש חי. למה קודם זה כאן לדורו? אז הוא מביא דוגמה מעוד מעשה שמוזכר בגמרא, שזה מובא בספר התניא, באיגרת התשובה מביא אלתר רבי את הסיפור של פרתו של רבי אלעזר בן עזריה. מה זה נקרא פרתו? מי זה פרתו? שהושחרו שיניו מרוב צומות על פרתו של רבי אלעזר בן עזריה. מה זה פרתו? הייתה מחלוקת בין חכמים לבין רבי אלעזר בן עזריה לגבי פרה עם רצועה שבין קניו שיוצאת בשבת, האם זה מותר או אסור שהפרה תצא בשבת עם רצועה שבין קניה. חכמים אוסרים ורבי אלעזר בן עזריה מתיר. הוא מתיר, אומר שזה מותר. פעם אחת הוא ראה שהפרה של השכינה שלו יוצאת עם רצועה שבין קניה והוא לא מניחה. והושחרו
שינה מרוב צומות של תשובה שלא קיים את דברי חבריו. עכשיו היו יחיד, חבריו זה רבים, יחיד זה רבים, הלכה כרבים. אז אף על פי שהוא סובר שזה מותר, אבל חכמים סוברים שזה אסור, אז הושחרו שינה מרוב צומות על האווירה הזאת. שלא מיכה, שראה את הרצון של השכינה יוצאת עם לשבת, עם לצורה של בן קנאה. אומר הבן איש חי, שוב, זו אותה שאלה, למה קוראים לזה הפרה שלו? הרי זה לא הפרה שלו, זה הפרה של השכינה שלו. למה זה נקרא פרתו של רבי אלעזר בן עזריה? בגלל שהוא לא מיכה, בגלל שיש לו בזה אווירה, אז דווקא קוראים את הרשום, כאן אומר אותו הדבר. בגלל שרוגו, רוגו לכאורה זה מאוד מאוד משמעותי, וחזר מדגישים את זה שזה כאן יהיה ברוגו. זה הבן איש חי לא אומר, אבל בין כל האמורים, פעם דיברנו ולמדנו בעריכות הרבי ברוגו, מי שאמור להיות הכי פיקח לכאורה זה רוגו. זה טיפוס מאוד פיקח, סופר פיקח. ואם הוא נחשב בדבר כזה שמישהו עבד עליו, אז ראוי לקרוא לזה על שמו. את הבן איש חיים הוסיף, שאם היה מתורכיל, כאן זה גם כן דוגמה איך צריך ללמוד סוגיה בגמרא. שכל סיפור שמספרים חזר צריך ממש לצייר את העני כאילו שזה קורה איתי. לצייר את זה, מוסר, לעשות מזה סרט או הצגה, ילדים. אז ברגע שהוא צייר את זה, הוא ככה כותב, זה הוא צודק. ושקודם כל, מה זה קניה? בדרך כלל נותנים מקל, מקל של עץ. לא קניה שהוא חלול, שאפשר לשים בזה משהו. אז עצם הדבר שהוא הולך כאן על קניה, זה משהו מוזר. זה מעורר חשד. אבל עוד יותר, למה הוא מעשה הרי זה רבה? הרי הוא רואה את כל מה שקודם מתרחש כאן. למה אותו אחד מסר את זה לברדין שלו, שיחזיק את זה בינתיים, מי הצליח להניר את זה בארץ? מה זה משהו יקר, הקניה? שישים את זה בארץ, יקר את זה לתודה. ברגע ששוב, שמשחזרים את הכמו היום במשטרה, עושים שחזור של העבירה, ברגע שעושים שחזור של מה שקרה כאן, זה מאוד מאוד מוזר, שהוא נותן את הקניה שלו לברדין, מה פתאום? עכשיו, אם רוב היה מספיק מכך, אז היה שם לב שקורה פה משהו לא בסדר, לא תקין. אז מכל זה לומדים שעכשיו אנחנו מוסיפים לדברי הבן איש חי, שדווקא דבר כתוב שאין אדם אומר הערכה אלא אם כן נכשל בה. ההלכה הראשונה זה להיות פיקח. הכישלון הראשון זה שאדם הוא לא פיקח. שהוא מרמה את עצמו, או שהוא מרמה מישהו אחר. יש הפורט מפורסם בחסידות שכל כמדית נרים, שאלוקים, השם, אי אפשר לרמות אותו. לייט, אנשים, אפשר לרמות עד גבול מסוים, אבל בסוף תופסים אותך. ואם אדם רמה עם רמה, בסוף הוא נשאר בעצמי רמאות עצמית שהוא מרמה את עצמו. שעל זה בא כל ספר התניא, זה אני אתן לה, על פי רמה. בכל אופן, משני המקרים האלה של פלטוש ואלעזר בן עזריה, וכאן ידרובו, אפשר ללמוד את המכנה המשותף, שאווירה שנעשית על ידך, נקראת על שמך. כאילו אתה בעל הבית של הסיפור הזה. דווקא חכם שהוא נכשל במשהו. מה שמאוד משמעותי, מה זה אומר? זה אומר חטאתי נגדי תמיד. כשאדם מרגיש שאני נכשלתי במשהו, זה נשאר לחוש נצחי שלי. זה נקרא על שמי. זה תוספת. מה שכותב הבן ישראל. בכל אופן, מה ראינו עד עכשיו? ראינו שצריך להיות פיקח. צריך
לחוש בדין מרומה, ומי שיכול לחוש בדין מרומה זה אחד שלא מרמה את עצמו לגבי עצמו. הכל מתחיל מזה, שזה כל ספר התנ"ך. ואז הוא יכול להיות דיין, לקיים את כל היוד גימוד דרשות של מדבר שקט תרחק, וגם את כל הדרשות של ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. עכשיו, בהמשך, בחלק השני הערב, אז אנחנו נעבור, נעשה כדרכנו פרצוף מכל הפירושים השונים של ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. בינתיים אמרנו את הפירוש אחד, שזה הביאו נתונים בדין, לומדים את זה מהפסוק הראשון של פרשת. אז לחיים לחיים, עכשיו נגן. ויש בחוץ את האמת למד פיך. זה אוצר, אוצר טוב. זה מזכיר לנו את מה שכתוב בפרשה הקודמת, פרשת יתרו, ייתן לי סכולה מכל העמים. סכולה זה אוצר חביב. מצד אחד אנחנו היהודים, אנחנו הסכולה, האוצר החביב של הקדוש ברוך הוא. וכאן ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, יש בפנימיות המשפטים שים התאווה, וצריך את השים התאווה לתת ליהודים לפניהם לתוך פנימיותם. באמת הגמרא שם בתלמוד ירושלמי אומר שהשים התאווה זה רק ראוי לכשרים, שהרב צריך לדעת להבחין מי ראוי לקבל את השים התאווה ומי לא ראוי לקבל את השים התאווה. ויש גם לשון מאוד מיוחדת שם בתלמוד ירושלמי, שצריך לשקוע את עצמו רק בפני תלמידים כשרים. יש שהרב שוקע בלימוד שלו, כאן זה ביטוי של לשקוע עמוק בתוך הלימוד, זה גם בעצמך להתעצר עם הפנימיות של הלימוד, עם השים התאווה של הלימוד, ולמד גם לגלות אותו. זה כמו שמעשי בראשית, מעשי מרכבה, הסודות של התורה רק מגלים לפני מי שראוי לקבל, כמו שכתוב בפרק אין דורשים בגמרא. אז ככה השים התאווה זה מיועד, רוצים שהשים התאווה יגיע לכמה שיותר, שכמה שיותר יהיו כשרים לקבל את השים התאווה של התורה. אז זה דרוש שחז"ל דורשים את זה, ויש בזה גם כן הלכה, שהשים התאווה מצווה לגלות ולמסור את זה וללמד את זה לפני יהודים כשרים. גם בגמרא שם בתלמוד ירושלמי משמע שכאשר התלמידים קטנים, כבשים, הם לא מסוגלים, אין להם כלים עדיין לקבל את השים התאווה. אבל כאשר גדולים יותר ונעשים עתודים, זה כבר גדולים עתודים, אז הם כבר ראויים, יש להם כלים לקבל את השים התאווה, את האוצר החביב של התורה. בשיחה אחת של הרבי, אז הוא מסביר שיש קשר בין השים התאווה של היהודי בפני עצמו לבין השים התאווה של התורה, שזה הפנימיות, הסודות של התורה. ודווקא הסגולה של השים התאווה של התורה מסוגל לגלות את ה... וייתם לי סגולה את השים התאווה של היהודי. מה שאם הפירוש של האדמו"ר הזקן ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם לפנימיותם, שהתפקיד של המשפט, דווקא המשפט, שזה השכל, השכל שהוא בטל
לאחר סיני, כמו שנסביר בהמשך. השכל שהוא פיקח, כמו שהשם רוצה שכל יהודי יהיה פיקח, כמו שהסברנו. והתפקיד זה לגלות את פנימיות הנשמה של היהודי, ואיך מגלים את פנימיות הנשמה של היהודי, שזה נקרא הסתים של ישראל, מגלים את הסתים בישראל דווקא על ידי הסתים דאורייתא. בכלל, בשביל מה צריך להיות הגילוי של הסתים דאורייתא דווקא בדורות האחרונים, שזה מהבר שם טוב והלאה בעיקר. עם הטבע של התורה שמגלים את זה ליותר ויותר אנשים. פעם באמת היה שמוע, ואז רואים מקשבים מועטים. אבל מי האריזה והלאה זה כבר מצווה לגלות עוד החוכמה, וכל שכן מי אבא שם טוב והלאה, שזה כבר יפוץ ומנתר חוץ למקום הכי רחוק, צריך להגיע הכי רחוק בשביל מה? בשביל לגלות את עשים הטבע, את האוצר חביב, הייתם מסכורה, הסכורה מיוחדת של הנשמה. עכשיו, התורה השיאה, הסתים דאורייתא מגלה את הסתים של הנשמה. זה פירוש של ואלה המשפטים אשר טסים לפניהם. עכשיו, שם על ויתן מסכורה בפרשה הקודמת, זה גם אוצר חביב, וזה אוצר חביב של מלאכים. כל מלך יש אוצר, כמו שבתקופה הזאת עומדים דיברתי כאן על בזבוז האוצרות. גם דיברנו בשיעור הקודם על אוצרות חושך. האוצר שמפעים אותו בתוך החושך, ישת חושך סדרו. אז יש את האוצרות של המלך, ו... יש פרובלם מאוד מאוד יפה שהפסוק הזה מצד אחד הוא פסוק של דיינים ואלה המשפטים אשר טסים לפניהם, ולפי פשט זה כלפי הדיינים, שהדיין יהיה פיקח, ושכל יהודי צריך להיות דיין פיקח קודם כל לגבי עצמו, לא לרמות את עצמו. אבל יש פה גם כן קשר מיוחד, רמז מיוחד למלאכים דווקא. מה הרמז? פרשת שופטים שדיברנו קודם, שמתחיל משופטים שופטים תיתן לך נפש עליך ואחר כך צדק צדק תרדוף, מה כתוב בהמשך? בהמשך כתוב פרשת המלך. ומה, איך הוא כתוב? שהמסום תשים עליך המלך. ומתוך אחיך תשים עליך המלך, לא תוכל לשים עליך איש נוכלי. השלו אחיך הוא כתוב באותו פסוק פעמיים המילה תשים, שזה בדיוק המילה שמופיע כאן, ואילה המילה המיוחדת שחזר דורשים אותו. בגמרא כתוב שלכאורה היה צריך להיות כתוב תלמדן, ובמקום תלמדן כתוב המילה המיוחדת תשים. שבחזר עושים את הרבה דרשות כאן שאנחנו נסביר תכף, הדרשה זה המילה המיוחדת הזאת תשים. אז כמו כל מילה, אם דורשים את המילה תשים, צריך לשים לב איפה המילה הזאת כתובה עוד בתורה, באיזה הקשר. הנה ההקשר העיקרי שכתוב המילה הזאת תשים זה בפרשת המלך. שום תשים עליך המלך. מקרב אחיך תשים. זה שום תשים תשים, זה כמו חשמלמל. שום תשים עליך מלך, מקרב אחיך תשים עליך מלך. יש פה שוב דגש הגדול עצום על המילה תשים. איפה היה כתוב קודם את המילה הזאת תשים? בכל זאת מפרשת משפטים עד פרשת שופטים אין את המילה הזאת תשים. שוב זה באמת מאוד מאוד חזק. שהטסים כאן, ואלה המשפטים אשר טסים לפניהם, זה ההמשך שלו בתורה, זה שום טסים עליך המלך, מקרב אחיך טסים עליך המלך. איפה עוד כתוב טסים בתורה, אם יש המילה הזאת עוד פעם? אז הפעם הראשונה, כל הדרך אחר הפתיחה, באמת פתיחה, הוא פתח, פתח חטיבה בפתח.
הניסים הראשון בטבעה הוא קשור בפתח, הפתח של הטבעה, של הטבעה, של טבעת נוח. הוא פתח הטבעה בצידה תסים. רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן מסביר את זה ככה, פתח הטבעה בצידה תסים. זה משהו מאוד מעניין, שאם תסתכלו בספר דגל מחנה אפרים, שזה הדוד, הנכד של הבעל שם טוב, הדוד של רבי נחמן, אז הוא כותב כמעט אותו פירוש. מכאן יש איזה רמז, שכמו הרבה מאוד דברים, יכול להיות שזה מסורת במשפחה, שמה זה מסורת במשפחה, מי הבעל שם טוב. שעל ידי כוח הטבעה, הטבעה זה הטבעה שאומרים לדבקות, הטבעה של התורה והטבעה של התפילה, המילה, הטבעה זה מילה. מכוח הטבעה לעשות פתח בצידה. מה זה צידה? זה הצד צייד. צידה זה כל הקליפות, כך הוא מסביר, כל הקליפות שמתלבשות על האדם, צריך למצוא פתח איך, איך להשתחרר מהם. וזה מכוח הטבעה שאומרים לדבקות. ופתח הטבעה בצדת התמשוך, ככה מפרש את נחמן. יש עוד כמה וכמה פירושים בחסידות, אבל מה שמעניין כאן זה כמו שאמרנו הרגע, שזה פירוש שזה כמעט אותו הדבר בדגע מחנה אפרים. בכל אופן זה התסים הראשון. שהתסים הראשון זה היכולת לצאת מהמלכודת מכוח האמת. מה זה דבקות של מישהו טבעה? זה אמת, שאתה אומר את המילה באמת. אם זה מילה של תורה, אם זה מילה של תפילה, אם אומרים באמת, פותחים פתח לצאת מהצידה. מה זה, לפי מה שדובר עד עכשיו, מה זה הצידה? הצידה זה הרמאות הנפשית. מה זה הפתח? הפתח זה הפיקות מכוח האמת. אז זה התסים הראשון. אחר כך, מה זה התסים השני? ובביאי, מביאה הכסף, תסים באמתה התקתם. יוסף מצווה לשים את הגביה הכסף שלו באמתחת הקטן, באמתחת בנימין הצדיק. מה זה הגביה הכסף? איך זה מוסבר בכל ספרי החסידות? החל מכל דושי חב"ד, החל מתודה ראש ועד רבי, שהגביה הכסף זה אהבה מסותרת שבנפש, שהשורש שלו זה בכתר, בעמודה. לכן באמת זה לא מודע, זה ממש סימן. הפסוק הזה זה פסוק מפורש של סימטבה, של איזה אוצר חביב שהוא מוסתר וכוסף, שזה גביעי של הצדיק אביון יוסף, גביע הכסף, אהבה מסותרת, תשים באמתחת הקטן. אז זה התשים השני, שזה ממש ממש לשון סימטבה. מכאן נבין מה זה הסימטבה, שאמרנו שהתפקיד של המשפטים זה מתוך הסתים של האורייתא של התורה לגלות את הסתים של הנשמה. מה הסתים של הנשמה? גביעת הכסף. הסתים של הנשמה זו אהבה מסותרת שיש בדרך כל ישראל. אחרי התסים באמתחת הקטן יש את התסים שלנו, ואלה המשפטים אשר תסים מזה. ואחר כך צריך לדרג עד פרשת שופטים, עד פרשת המלך. צום תשים עליך מלך, מקרב אחיך תשים עליך מלך. ואחר יש עוד פעם אחת תשים בכל התורה, בהמשך פרשת כי תצא, רק שזה מצוות לא תעשה, ולא תשים דמים בביתך, כי יפול הנפל ממנו, כי תבנה בית חדש, מעקה תעשה בדגר. ולא תשים דמים בביתך. הבית החדש הזה זה גם בית ישראל, בארץ ישראל, שצריך שמירה מעולה. ולא תשים דמים בביתך, כי ייפול הנופל ממנו. יש דברים שבאים לתקן את הציבור, את החברה, שזה לבנות בית, ש...
שאם לא דואגים ולא יודעים מה זה מעקר, מה צריך לשים שם, אז יש הרבה הרבה סכנות. ידוע בחסידות שאחד מהפירושים של דמים זה דמיונות. מה עיקר הדמיון? שנדמה לי שאני צדיק. כמו אפילו לדבר מפרש. מה זה בביתך? זה בתוך הבית שלי, בתוך הבית שלי. ולא תשים דמים בביתך, לא לשים דמיונות בתוך הבית שלך. כי ייפול הנושא ממה שמפיל אדם לפח, ורוחני לא זה שהוא מרמה את עצמו. אז אם כן, כאן עברנו על כל התסים שיש בכל התורה כולה. אבל איך הגענו לכל התסים האלה? מזה שחזר דושים בתלמוד ירושלמי, שתסים אצלנו זה לשון סימטרה. שזה סקולה, זה סקולת מלאכים. כלומר שמכוח כמו ששם גם משמע אותו דבר, שהפרשה נקראת פרשת שופטים, ואחר כתוב פרשת המלך, סימן שבזכות מה זוכים למלך, ועם ישראל, בזכות תיקון המשפט. גם כאן אותו הדבר, זה מתחיל משפט, ואל המשפטים, אשר תשים לפניהם, ויש רמז מכאן, בשום תשים עליך המלך. אז כל מה שאנחנו מצפים, ויחדים מאחלים לעצמנו את המלכות המתוקנת, זה הכל תלוי בתיקון המשפט, ושהמשפט יהיה אמת, החל מהמשפט שאדם שופט את עצמו. עכשיו, היות שעשים התאווה זה אוצר חביב בעל מודע, אז לכן זה נקרא הסתים של הנשמה והסתים של אורייתא. ולכן נעשים את הפירוש הזה בקטע, כמובן. עכשיו, מה יש לנו בחוכמה? בחוכמה רבי עקיבא דורש, שום תשים עליך מלך, סליחה, רבי עקיבא דורש, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, שהרב מלמד את התלמידים, הוא צריך להראות להם פנים, זה הביטוי. להראות להם פנים. מה זה להראות להם פנים? שזה הוא לומד מהמילה האחרונה שבעצם שאתה פשוט לפניהם. אשר תשים לפניהם להראות לתלמיד שלך פנים. מה הכוונה? הכוונה זה הלכה בטעמה. שלא צריך להסתפק רק לומר את ההלכה, את הסעיף בשולחן ערוך, מה צריך לעשות? צריך גם כן, תוך כדי הלימוד, צריך להסביר את הטעם. מי קיים את ההוראה הזאת ביותר? אדמו"ר הזקן בשולחן ערוך שלו. שזה הלכה בטעמה, כל ההלכה להסביר את הרקע. כמובן שכמה שאפשר להסביר את זה טוב, אבל גם בקיצור, מה טוב. זה נקרא להראות פנים, להראות פנים זה להסביר את הטעם. הטעמים כאן זה מדובר בטעמים גלויים, לא טעמים נסתר, טעמים הנסתרים, שזה עשים עתה ועשינו את זה בכתר. אבל כאן הכוונה, כמו בשולחן ערוך של האדמו"ר הזקן, ללמוד וללמד הלכה וטעמה. כאן המקום גם להזכיר שעכשיו אנחנו אחרי שנת המאתיים של האדמו"ר הזקן, והרבה אנשים קיבלו על עצמם כדבר טוב ללמוד את השולחן ערוך של האדמו"ר הזקן, שזה הלכה בטעמה, לשונו הזהב של האדמו"ר הזקן. בכל אופן, זה נקרא להראות להם פנים. איפה יש טעמים? כתוב שטעמים זה בחוכמה, כאן זה חוכמה גלויה. בתורה יש תמתה, טעמים, נקודות הגינותיות כנגד י' גבר, הטעמים זה חוכמה, והטעמים כתוב טעמו וראו כי טוב השם, אין טוב אלא טובה, וצריך לראות את המהות של ההלכה, איך רואים שמסבירים את הטעם, שיש טעם טעמו, אז יש גם מתוך הטעם בא ראייה,
כמו שאמרנו קודם גם כן, שכתוב בשם הרבה הרבה גדולי ישראל, שלומדים גמרא או כל דבר בתורה, צריך לנסות לראות את זה מתרחש, כמוסרת, כל הסוגיה. וגם כן, מי שיש לו טעם בדבר, אז תעמוד הוא כי טוב השם, אז הוא רואה את זה, ואז זה ממש טוב, והיער אלוקים אור כי טוב, שזה תורה אור ואין טוב, אלא תורה. אז אם כן, ההוראה הזאת של הראות, זה גם כן בהלשון של רבי עקיבא, שאלה המשפטים אשר תשים לפניהם להראות להם פנים. אז גם הלהבות זה חוכמה, וגם הפנים זה טעם שזה חוכמה. הפירוש הזה שצריך להסביר לכל אחד, לא להסתפק בהלכה היבשה, אלא לתת נחלוכית, כתוב שנחלוכית זה גם תכונה של חוכמה, שזה טעם. אחר כך הפירוש השלישי שהוא כנגד הבינה, זה אמרנו. הוו מתונים בדין, שלומדים את זה מהסמיכות, שלא תעלה במעלות המזבחי, ולא תגלה ערוותך עליו. ואז סמוך לזה כתוב אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כלומר שלא צריך עם פסיעות גסות או עם פזיזות או עם גסות, מי שלא מתון זה גם דבר שהוא גס רוח, כמו דיין שהוא פוסק ככה בלי להתיישב בדעתו, כאילו שאני יודע את הכל, אני מיד יכול לומר בלי לחשוב, לחקור את הנושא עוד קצת, זה גסות רוח. שהמתינות זה אין, זה כמו שהאימא שומרת על הבלד תשעה חודשים עד שהוא בר יתפשר לגמרי ויגמר ויהיה ראוי להיוולד. אז כל התכונה של אימא זה שוב לא יום אחד יותר מדי וגם לא יום אחד פחות מדי, זה מתון מתון, מתינות. אז זה שלומדים מתינות בדין מהפסוק הראשון, זה אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, אז זה נשים את הוו מתונים בדין, כמו שאמרנו קודם, זו ההוראה הראשונה של התורה שבעל פה. מכל התורה שבעל פה, זה מתחיל תורה ציווה לנו משה, ומשה קיבל תורה מסיני, מסורה ביהושע וכו' וכו', הם אמרו שלושה דברים, הוו מתונים בדין. הדבר הראשון של אנשי כנסת התורה, שזה ראשית התגלות התורה שבעל פה, הדבר הראשון הוו מתונים בדין. למה? בגלל שכתוב שמע בני מוסר אביך, אז אל תיטול תורה שמעת. תורת אביך זה חוכמה, זה התורה שבכתב, אל תיטול תורה אמך, זו תורה שבעל פה. לכן מתאים שהדבר הראשון של תורת אמך, שזה אמא, בינה, זה הוו מתונים בדין, ששוב זו הלכה של אמא, את הנהגה של אמא. אחר כך נעבור לספירת הדעת. יש דרוש שחזר כאן, המחילתא, שמסמיכים את הפירוש שזה אלה המשפטים אשר תשים לפניהם על הפסוק. משנה תורה שקיבלנו את התורה כתוב, אתה הודית לדעת. כלומר שבפירוש חזר אומרים שיש משהו בפסוק שלנו, זה אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, שהוא לקיים היום את כל אחד ואחד, את כל אחד ותמיד, שיתקיים אתה הודית לדעת. יכולה אתה הולך לדעת כי השם הלכים אין עוד בבדו זה חד פעמי כך מתן תורה. אבל המשפט, הפסוק שלנו ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, זה כדי שהחוויה הזאת של אתה הולך לדעת
שזה ימשיך לקרות כל הזמן, כל פעם שרב מוסר תורה לתלמיד שלו, שהכל היו בעיניו ככה ראשים, כאילו שהתורה ניתנה היום. עכשיו, מה דעת העולת על הדעת? אומרים שצריך שמלמדים את התלמיד, הדרוש הקודם של רבי עקיבא היה צריך להראות לו פנים, אבל כאן תבואות אחר. זה להראות פנים, מה שלא מביא, זה מה שכן מביא. צריך לסדר את הדברי תורה שאתה מלמד את התלמיד בפיו, שזה קשור לתסים. המילה תסים לפעמים הוא רומז לסימה בפיהם. בשירת, לפני שירת האזינו, כתוב, קיצרו לכם את השירה הזאת, ולמדה את בני ישראל סימה בפיהם. מה זה סימה בפיהם? זה דעת גניז בפרומה. מה הכוונה סימה בפיהם? לסדר את הלימוד על ידי שאתה שונה את זה פעם אחת ועוד פעם ופעם שלישית, פעם רביעית, עד שזה יהיה שנון ושיננתם לבניך בפיהם, מסודר בתוך הפה, ואז בכך אתה שם את זה לפניו כשולחן ערוך. זה המקור, והנה המקור של כל ספר ההלכה הנפוץ והמקובל בכל תפוצות עם ישראל, שכולם פוסקים את ההלכה לפי שולחן ערוך. מאיפה הביטוי הזה שולחן ערוך? זה כאן, מהפסוק הראשון של עיר המשפטים אשר תשים לפניהם, שצריך לסדר את זה בפיו של התלמיד, הרב על הרב לסדר בפיו של התלמיד את מה שהוא מלמד אותו, שזה יצא כשולחן ערוך. ועל זה אומרים חז"ל, זה לקיים אתה הורית לדעת. וגם זה פירוש מופלא, שזה שהתורה נמצאת בתוך הפה שלו, מסודר, כמו בתפילה כתוב, תפילתי שקורה בפי, ואז אני יודע שהיא מקובלת. כאילו סימן, זה כתוב שדעת זה רוח הקודש. אם הדבר מסודר בתוך הפה, זה מרוח הקודש שיש כאן השם, שהשם, יש כאן תופעה אלוקית. אז גם כשהתורה מסודרת בתוך הפה, כשולחן ערוך, יש בו חוויה שהשם עכשיו נותן לי את התורה, כמו בסיני. עכשיו, היות שחז"ל אומרים בפירוש, שזה נקרא אתה חובט על הדעת, אז פשיטה, שבפשיטה, שהפירוש הזה צריכים לשים אותו בשירת הדעת. בפרט כמו שאמרנו קודם, שסימה בפיהם, על זה נאמר דעת גניז בפומה. אז אם כן, כבר יש לנו שתי דרשות על תסים. הדרשה הראשונה זה היה בכתר, שזה הדרשה מהירושלמי, שתסים זה לשון סימתה והאוצר חפיף. וכאן תסים זה תסים בפה, כמו סימה בפיהם, אתה הורית על הדעת, שזה ללמד תורה, שהתורה היא מסודר בתוך הפה של התלמיד כשולחן ערוך. זה מתאים. אותו תסים יש גם כתר וגם דעת. במקום שמונים את הכתר ומונים את הדעת, זה הפוך, אבל גם לפעמים מונים גם את זה וגם את זה, בעולם התיקון יש אחד את זה. רק שהדעת זה בדיוק למטה מהכתר, במקום הכתר. בהמשך נראה שגם במלכות, הפירוש של המלכות, שהוא הסוף של הקו האמצעי, הוא גם כן דרוש, דרוש אחר לגמרי על המילה תסים. אבל אנחנו בינתיים נלך לפי הסדר. יש עוד שתי דרשות שחזר, ואלה המשפטים אשר תסים לפניהם. שלומדים הלכה או עניין מתוך הסמיכות בסוף הפרשה הקודמת.
יש עוד אחד שלישי שלומדים בכלל הסמיכות של פרשת משפטים, בכלל בכל עשרת הדיבור שהיה כתוב בפרשת איתו. אבל כאן הסמיכות זה ממש הסוף, שהסוף מדבר על מזבח אדמה, תעשה לי, והפסוק האחרון הוא ולא תעלה במעלות המשפטי, המזבחי, אשר לא תיגלה ערוותך עליו. יש דבר אחד שחזר לומדים מזה, שאסור לדיין לפסוע על ראשי עם קודש. כתוב ולא תעלה במעלות המזבחים, צריך דרך ארץ כלפי המזבח, אשר לא תיגלה ערוותך עליו. סמיכות ודרך ארץ לגבי האבנים האלה. וכתוב בסמיכות, ואלה המשפטים אשר תשים אותיהם. אז מכאן אזהרה לדיין שלא יפסע על ראשי עם קודש. מה הכוונה? הכוונה הפשט שיש לתמים שהרב נכנס תוך כדי שהתמידים כבר יושבים. את הציור שכתוב בגמרא שהיה שם מתורגמן שהוא אחד מהתמידים שהוא לימד את הציבור, ותוך כדי הרב נכנס. אז כולם יושבים מקשיבים והרב עכשיו נכנס ביניהם, צריך להגיע כאן לבמה כדי למצוא את השיעור שלו. אם הוא הולך, הוא סתם הולך בין תלמידים, בין היהודים שיושבים שם, לא חס ושלום שמה שדורך על הראשים שלהם. אבל עצם הדבר שהוא הולך סתם ביניהם, יש בזה איזה זלזול לעם קודש, וזה נקרא שהוא פוסע על ראשי עם קודש. וזו עבירה. ולומדים את זה מכאן, כאילו ש... הפסוק הזה זה ראשית כל המזה, דברים כלליים ביותר. כאילו כלל גדול בתורה שהרב שעכשיו הוא בא ללמד שלא יזלזל בעם קודש, בראשי עם קודש. עכשיו חוץ מהפשט הזה שהסברנו, האחרונים מסבירים שהכוונה זה לא רק בפועל, שלא ידרוך. כאילו שזה נראה שהוא דורך על הראשים שלהם. אלא הכוונה שלא בלב שלו, במחשבה שלו, שלא יתייחס ככה מהדברים האחרונים, שלא יבוז ליהודי הפשוט, לתלמיד הפשוט, שלא יודע כל כך הרבה, שלא יחזיק אותו קטן כאילו שהוא דורך על הראש. שהוא כאילו שהוא למעלה מהראש שלו. ככה מסבירים. ושיש רבנים שקצת מתגאים, כמו שמקובל שמרגישים, לא בדרך השני כדור הדור, אבל אני מהגדולים. יש כזה ביטוי, שיש גדולים. אז אם אני אחד מהגדולים, אז סימן שכולם קטנים. עכשיו, אם כולם קטנים, שאני מהגדולים וכולם קטנים, אז יש... מבהירים שזה פשט באיסור הזה לפסוע על ראשי עם קודש. עכשיו אנחנו נשים את האיסור הזה דווקא בשירת החסד. למה? בגלל שעולם חסד ייבנה, שעולם חסד ייבנה אחד מהפירושים זה כדי לעשות חסד עם הזולת, שבשותן ייבנה העולם, הרי אמת, מידת האמת אמרה לא ייבנת עולם, מידת החסד הכן שיבוא, כלומר שכלום מלא חסדים. בשביל החסדים שזה עולם חסד ייבנה, אסור להתגאות ולחשוב שאתה גדול, או ממילא מישהו אחר קטן. צריך שכולם גדולים, יש פסוק, השקיף על מעון חושך מידה של מים, וברכת עמך את ישראל. כתוב בחסידות, הרבי רש"ב מסביר הרבה מקומות, שהשמיים זה התורה, התורה מן השמיים, וכאשר שמשקיף על המציאות
השקיפה ממעון קודשך מן השמיים וברך את עמך את ישראל, שרואים את המציאות ואת היהודים מתוך השקפת של התורה, כולם יהודים גדולים. זה כמו זכוכית מגדילה. התורה היא זכוכית מגדילה על כל יהודי שיש בעולם. ידוע הוורף הזו שהסתכל בעולם ובראה מה שהקודש ברוך הוא מסתכל בתורה ופי זה ובראה את העולם. אז חושבים שהתורה זה הבלופרינט, זה הסרטוט של העולם. אז מסתכלים בסרטוט ולפי זה בונים את הדבר. לא רק זה הפירוש. ההסתכל בו רק זה בדיוק כמו הפירוש הזה שהשקיפה ממון קודשך מן השמיים. ובאמת יש את כל העולם בתוך התורה, אבל יש את כל העולם במימדים של תורה. אותם דברים, אבל בגדלים אחרים. בגלל שזה דרך העיניים הזכוכית המגדלת של התורה, ושם כל יהודי הוא גדול, כמו שעכשיו בעולם הזה, התבוננו פשוטה, מה גדול בעולם הזה? היקום גדול. מיליארדי שנות אור, מכאן לעלי לכוכב שם, אני שם. אז מה שגדול, באמת, כי הרי שם לך, מה זה יתו עודך? היהודי הוא קטן, אבל כשמסתכלים דרך התורה, היהודי, אתה היהודי הרבה יותר גדול מכל היקום. היהודי זה יותר גדול ממלאך, ויש מלאכים שעוברים את כל היקום בקפיצה אחת. זה נקרא, הסתכל באורייתא וברא עלמא, זה ברא תיקון, יש ברא עלמא לברוע את היש מאין, שזה לפי הטבע המציאות של עכשיו זה היקום הוא גדול, והיהודי זה קטן. עלי אדמות. אבל יש להסתכל בעולית וברא עלמא מלשון תיקון עולם. עיקר העניין של התורה זה לתקן את המציאות. ותיקון המציאות זה שרואים כל יהודי גדול מאוד. שזו מצוות אהבת ישראל. וזה עולם חסד ייבנה. שבשביל זה השם ברא את העולם. ואת אברהם אבינו הוא נקרא האדם הגדול בענקים. הוא גדול מאוד בלב שלו. למה הוא גדול? בגלל שהוא רואה שכל היהודים ענקים. גם היהודי הכי פשוט, היהודי הפשוט של אבא שם, הוא ענק. והוא האדם הגדול בענקים. מה שכל היהודים ענקים, זה ממלכה של ענקים, כמה שכי אתם המעט מכל העמים שמעטים את עצמכם, את היהודים מעטים את עצמם, והכתוב, מן דאי וזעיר יורא, מי שמקטין את עצמו יותר הוא באמת הרבה יותר גדול, בדיוק ההפך. אז הוא אומר לכל היהודים, דווקא ככל שאתה ממעט לעצמך, אתה ענק. ויש אחד שאוהב את כל הענקים האלה, ואחד שמעניק כל טוב סלע. כמו המצווה, הענק תעניק, וכל הזמן מעניק ליהודים בגלל שכולם ענקים. מגיע להם אין סוף. יסודה שלמה ושעה טוב יותר. כולם מלאכים. לכן מידת החסד בכוונה הראשונה נקראת מידת הגדולה. לך השם הגדולה והגדולה. מה הקשר בין חסד לגדולה? עכשיו קוראים זה לספירת החסד, אבל קודם כל זה ספירת הגדולה. מה הקשר? אז יש שמוסבר לפעמים בחסידות שהחסד של הכתר הוא נקרא גדולה. לך השם הגדולה והגדולה. אבל הרבה פשט בקבלה הראשונה, סתם שירת החסד נקראת גדולה. מה הגדולה בשירת החסד? זו הגדולה, ששירת החסד רואה כל יהודי גדול. בגלל ששירת החסד רואה כל יהודי דרך המשקל את הזכוכית המגדלת של התורה, השקיפה ממעון קודשך מן השמיים. ואז הוא מברך את עמך את ישראל. אז אם כן, כל זה משתקף בזה שיש דיינים שלא מקיימים את זה. אז אם יש גדלים, אז כמו שאמרנו קודם, אז יש קטנים. זה בדיוק ההפך של עולם החסד, של האדם הגדול בענקים. וזה האיסור שלומדים כאן, שאסור לפסוע על ראשי עם קודש. שכל יהודי זה עם קודש, ולא לפסוע על הראש שלו. ולומדים את זה מהסמיכות, בין סוף פרשת. יתרו לבית קריאת בין הפסוק הראשון כאן, זה יסוד היסודות.
עכשיו נעבור לגבולה, ורואה גם כן עומדים מהסמיכות. כתוב בסוף הפרשה, ולא תעלה במעלות על מזבחי, מטופל על המזבח. וכתוב, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. עכשיו זה רש"י מביא, מכאן לומדים שמצווה לשים את הסנהדרין סמוך ליד המזבח, בבית המקדש, בלשכת הגזית. יש במחילת הדרש מאמר חז"ל שאין דנים דיני נפשות אלא בזמן שבית המקדש קיים, שיש מזבח. אם יש מזבח, יש דיני נפשות. אם אין מזבח, אין דיני נפשות. אז זה ממש קשור לכך שהסנהדרין הוא ליד המזבח, הוא גם תלוי במזבח. שבלי המזבח הזה, בלי עבודת השם, אין עיקר התוקף, הכוח של הסנהדרין נתון בדיני נפשות. המחילתא הזאת של רשב"י, זה לא במחילתא הרגיל שלנו, מביא אותו הרמב"ן, מסביר אותו בפירוש שלו על התורה. מתבונן במילה מזבחי, בפסוק הקודם כתוב ולא תעלה במעלות על מזבחי. האם המילה הזאת מזבחי כתוב עוד הפעם בתורה? כתוב בהמשך הפרשה שלה, עוד כמה פסוקים הלאה. אחרי ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, ואם מזבחי תיקחנו למות, ויצווה נוצח. בכל התורה כולה אין עוד פעם את המילה מזבחי. רק פעמיים מזבחי. ולא תעלה במעלות על מזבחי, אשר לא תיגלה ערוותך עליו, מאם מזבחי תיקחנו למות. מי ברח ואחז בקנות המזבח כדי שלא יהרגו אותו? יואב, צפר, דוד, שהתחייב מיתר, בסוף בניהו בן יהוידע שבחינת משיח היה צריך לבוא ולהוציא אותו מהמזבח, שאחז בקנות המזבח. כל הדבר הזה, אנחנו נשים אותו, את הקשר בין עמוד התורה לעמוד העבודה. מה זה מזבח? מזבח זה עמוד העבודה, ישר שלושה דברים בעולם עומד. הפירוש הקודם זה הקשר בין עמוד התורה לעמוד החסד, לא לפסוע על ראשי עם קודש. כאן זה קשר בין עמוד התורה ובין דווקא לבין עמוד העבודה, שצריך לשים את הסנהדרין ליד המזבח, את התורה ליד העבודה. וזה כל כך עיקרי, שבלי עמוד העבודה בשלמותו, שזה בית המקדש והמזבח, אי אפשר לקיים את משפטי התורה. בפרט דיני נפשות. עכשיו, עצם המושג דיני נפשות, זה דין הכי חמור, זה גבורה. המזבח, שזה עמוד העבודה, זה גם כן גבולה. עמוד העבודה זה עמוד בקו שמאל. וצריך להסמיך בין הקו האמצעי התורה דווקא לבין המזבח. אם מזבחי תיקחנו למות. עכשיו, אם רוצים להעמיק בזה עוד יותר, למה אי אפשר לדון דיני נפשות בלי מזבח? כנראה שהמזבח לא רק שהוא נותן את הכוח להרוג מתי שמצווה להרוג, הוא גם כן שומע שלא יהרגו שלא במקום. מה שבמזבח שאסור גם כן להניף ברזל שהוא ממית על המזבח, המזבח הוא גם כן כוח של חיים, בכלל כתוב שחיים, המושג חיים זה שייך לקו שמאל. המזבח זה מקור של חיים. זה
זה חוזר לפסוק שאמרנו קודם, מדבר שקט דרחק, המסבר כנראה גם כן שאומר על האמת הצרופה, מדבר שקט דרחק, ונקי וצדיק אל תערו. לא אצטיק לשם, מי שאומר על זה? המסבח. לכן אם אין מסבח, אז אין דיני נפשות. אז מצד אחד מסבח זה שוב כמו שאמרנו, זה כוח לבצע דיני נפשות, אבל מתוך מגמה שכמה שפחות. כמו שהחכמים הגדולים היו אומרים, שאם היה, אם אני הייתי פסל נבין, אפילו פעם ב-70 שנה, לא היינו הורגים באדם, יהודי. אז העניין הזה של להסמיך, שזה הקשר בין התורה לבין העבודה. בזמן שלנו הוא נשמה פרים שפתינו, העבודה זה תפילה. אז כל העניין הזה להסמיך, להעמיד את הסנהדרין ליד המזבח, אצלנו זה כמו העבודה לעשות מתורה תפילה, לעשות מתפילה טובה. כל הקשר בין התורה לבין התפילה שאחר באתר זה הכוח הגדול של המשיח, שהתורה החדשה של המשיח זה בא מכוח התפילה שלו, וזה הולך ברצון ראשון. עכשיו בתפארת יש המאמר הראשון של רש"י מביא, הרבה אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, זה דבוש במחירתו של רבי ישמעאל. רבי ישמעאל אומר שמה ראשונים מסיני, אלה, כל פעם שכתוב אלה הוא פוסל את הראשונים, אבל כל פעם שכתוב ואלה, כמו כאן שכתוב עם ו' החיבור ואלה, הוא מוסיף על הראשונים. ומה הראשונים מסיני, מה הכוונה הראשונים כאן? הראשונים זה עשרת הדיברות. מה הראשונים? זה לא המזבח, זה מה שכתוב לפני כן. כללות הנושא של פרשת יתרו, עשרת הדיברות, מה הראשונים מסיני, אף אלו מסיני. יש גרסה שמה העליונים מסיני, אף התחתונים מסיני. כלומר שעשרת הדיברות זה נקרא עליונים, והווה והחיבור של ואלה, בא לחבר בין העליונים, דהיינו עשרת הדיברות, בין התחתונים שלו, המשפטים, בעולם שלנו, שעמא דשיקלא, שאחד משקר, אחד מרמה כאן. צריך להיות מאוד פיקח, לדון את הדינים שלנו, להתלבש בתוך העמא דשיקלא, זה ממש מציאות העולם התחתון, כפשוטו, שאין תחתון למטה ממנו, אבל דבר החיבור הזה בא לחבר בין העליונים, ובכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים וכולו, שהגילוי ההיקדות העצומה שלו שמעמד על סיני, לחבר את זה עם המשפטים, דווקא המשפטות השכליות. עכשיו איך מפרשים את זה בחסידות? שדווקא המשפטות של השכל צריך לקיים אותם מכוח האור שכלי, מתוך האמונה הפשוטה של העליונים. עכשיו יש פה הרבה מהיות שהלשון שחזר כאן זה מה העליונים מסיני, התחתונים מסיני. אז זה מרמז בצורה הכי מובהקת מה שכתוב על מתן תורה, שלפני מתן תורה הייתה גזירה שעליונים לא ירדו למטה ותחתונים לא יעלו למעלה. מתן תורה התפתלה הגזירה, אז על פי פשט עליונים ירדו למטה, כוונה והירדה של הר סיני. אביב שהתחתונים יעלו למעלה, כבר משה ניגש אל הערפל, אשר שם האלוקים. אבל כאן יש עוד פירוש מה זה עליונים ותחתונים. שמה שעליונים יורדים למטה, הכוונה שהגילוי של מתן תורה, של מעמד הר סיני, של עשרת הדיברות, זה יורד ומתחבר עם המשפטים, עם הפיקחות הטבעית של הדיין. שהדיין שמלך במשפט יעמיד ארץ, הוא דיין הוא גם מלך, מן מלכי רבנן. שאחד שעוסק בתחתונים להעמיד את הארץ, את הארציות. להעמיד זה כמו שדיברנו לפני שבוע, מעמד הר סיני, כל הפירושים של עמידה. צריך על ידי המשפט להעמיד ארץ, שזה להעמיד את המציאות התחתונה, של לעשות לא יתברך דירה בתחתונים דווקא.
זה נקרא שהעליונים יורדים למטה, וביחד עם זה גם תחתונים עולים למעלה, שהמשפטים עולים להתחבר עם העליונים, עם עצרת הדיפוס, זה הולך בשני הכיוונים. עכשיו למה נשים את זה בתפארת? בגלל שתפארת זה דבר החיבור. הבב של שם השם הוא מידת התפארת. התפארת באמת היא מחבר, מה החיבור של התפארת? זה בדיוק ככה, זה לחבר את העמדית דיקסיה, שזה היה בירים, עם עמדית גליה, אלו התחתונים. זה התפקיד של התפארת. לחבר, להיות בב החיבור, לחבר את העליונים לתחתונים. ומה עליונים מסיני, אף תחתונים מסיני. עכשיו, בנצח אורות, נשים גם כמה שמביא את זה, ואנחנו גם הזכרנו את זה קודם, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם ולא לפני עקום. יש תוספת למאמר הזה, ולא לפני הדיוטות. לפניהם, רק לפני דיינים מומחים, מוסמכים, לא לפני גויים חס ושלום, ולא לפני הדיוטות. מה? בכל אופן הפנטים, בהלכה, מה ההבדל בין הדיוטות? הדיוטות זה יהודים, אבל הם לא מומחים. לבין גויים, שגויים בכל מקרה עשו, יש בזה חילול השם, יש בזה גניקה לחיצונים, יש בזה פגם הברית, כל מבין בישים עם דנים בערכאות שלהם, אבל הדיוטות זה אסור. למה זה אסור? בגלל שהם לא יודעים את ההלכה, אבל מה? אם שני בעלי הדין תוך תודעה מאה שאלו הדיוטות בכל אופן מקבלים אותם עליהם שיקבלו את המשפט, את הדין שלהם, אז הדין הוא דין, וזה מותר. שוב, זה לא כתוב שפשרה עדיף מדי, יכול להיות שהדיוטות לא יודעים בדיוק דין תודה, אבל לכתחיל גם התנאים אמרו שאנחנו לא ראויים לדון דין תודה, רק לעשות פשרה. יש רמת שמובא במדרש, במדרש הגדול. מה זה המשפטים? הדיינים מצווים שיעשו פשרה טרם יעשו משפט. ראשי תיבות המשפטים. עוד הפעם, כתוב בחז"ל, ראשי תיבות המשפטים, הדיינים מצווים שיעשו פשרה טרם יעשו משפט. וככה גדולי התנאים קיימו בעצמם. בכל אופן, יש הדיוטות ויש להבדיל עקום, שלפני שניהם לכתחיל לא מביאים את הדין, לומדים את זה מאשר תעשו לפניהם, ולא לפני עקום ולא לפני הדיוטות. עכשיו, הדיוטות הם יהודים, אבל היות שהם לא יודעים את התורה, הפגם שפוגמים, אם מביאים דין תורה בפני הדיוטות, זה פגם בנצח ישראל. שנצח ישראל זה ישראל, אבל זה נצח. נצח זה כוח נצח, לפסוק, נכון, על פי התורה הנצחית, האמת הנצחית. אבל הרבה יותר גבוה מכך זה להביא דין לפני עקום, אז פוגמים בתפילת האות כזו, שכל מה שקשור לעקום זה פוגם בחוד. כל היידישקייט, היהדות, הוא תפילת החוד. ואם אני מביא חס ושלום דין בפני עקום, כאילו שאני מודה ביראתם, הוא מייקר בכך את יראתם של עקום, ולכן זה כל כך כל כך חמור להביא דין תורה בפני עקום, בפני גויים. אז זה ברור מאוד שהאיסור לפניהם ולא לפני גויים זה פוגם וזה כנגד תפילת האות. והיות שזה הולך ביחד, הדיוטות, כאילו באותו מאמר חז"ל, זה לא בפני עקום ולא בפני הדיוטות, אז הדיוטות זה הנצח, זה הפגם בנצח ישראל. שהוא יותר קל מאשר הפגם
היא שירת האות. אם כבר אמרנו שמשפטים זה ראשי תיבות המשפטים, הדיינים מצווים שיעשו פשרה, טרם יעשו משפט, אז אמר שדבר שמובא בתקופת התנאים הייתה מסורה אחת, לכתוב את הפי סופר סתם, לכתוב את הפי של המשפטים עוד גדולה. היום כמובן אף אחד לא עושה את זה, אפילו במחסור ויצרי ועוד מקומות בראשונים זה לא מוזכר שהפי הזאת היא פי גדולה, אבל יש כן מקור בתקופת החזל שהפי של המשפטים היא פי גדולה, וכמובן שאילו ואילו דברי אלוקים חיים. מה זה אומר לנו, לפי כל מה שלמדנו עד עכשיו הערב, זה אומר שני דברים. זה אומר שעיקר הציווי ואלה המשפטים אשר תשים בפניהם, זה סימה בפיהם. מה שהזברנו קודם בדעת, שדעת כאן יש בפומה. שהדעת כאן יש בפומה זו הפה הגדולה הזאת של המשפטים. שהשורש שלו זה בכתר. פומה קדישה וחטאה בין יהודים ותיקוני תקווה. אבל כאן יש עוד רמז, שהפה ברמז של הדיינים מצופים שיעשו פשרה, טרם יעשו משפט. מה זה הפה? זה פשרה, שכאן הציווי כאן זה לעשות פשרה לפני שעושים דין. והפשרה זה הפה, ולכן הרמז הוא שהפה של המשפטים היא פה גדולה. עכשיו, בספירת היסוד, חזר אומרים, וזה דווקא מובא בתורה ואלה המשפטים של רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן, מביא את זה ומסביר את זה באריכות, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, לומדים חזר, מכאן שישבה הכתוב אישה לאיש בכל דינים שבתורה. נאמר את זה רק בקיצור, האישה אישה לאיש, הוא מבין שזה דיווק כותבים השכינתי. שהתפקיד של המשפטים זה לספק ולייחד את האיש והאישה. דווקא על ידי הפיקוד, לא לרמות את עצמך, וכל מה שלמדנו, עושים ייחוד כותבים השכינתי גם כן למעלה, וגם כן למטה, בתוכנו, עושים שלום בה. המשפטים זה סקולה, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם זה סקולה, לעשות שלום בית, הידי שגם משווים שהאישה שווה, כמו שאמרנו קודם בחסד, שרואים את כולם גדולים, ענקים, אז כאן זה להשוות את האישה והאיש, לומדים את זה מאשר תשים לפניהם, לכל הדינים של התורה. עכשיו זה תראו בנקודת מהר"ן, תורה זין באריכות, איך הוא מסביר את זה. בכל אופן, זה כמובן הפירוש הזה, נשים אותו בספירת היסוד. שיסוד זה הזיווג בין האיש ואישה מכוח המשפטים. אחרון אחרון חביב, בספירת המלכות אמרנו שיש עוד דרוש על תסים. מה זה תסים? היה צריך לכתוב למדם. מכאן לכלי הדיינים. לדיינים יש כלים מיוחדים, שזה רצועה, ושופר, והכלים של הדיינים, דיברנו על כלים לפני כמה שבועות, לומדים מהמילה תסים, שזה תסים חפצה, שזה כלים של דיינים, הכלים זה המלכות. הכלים האלה זה בשביל לעשות דין, כמו להחרים עם שופר, להחרים מישהו, או להכות עם רצועה, וזה בגלל שבניין המלכות מן הגבורות. וצריך לעבוד את זה, כל מי שנכנס לבית משפט רואה כאן את הכלים של עונשים, שזה הגבורות של הדיינים. אז כלי הדיינים זה הפירוש של המלכות. ומדף במשפט ימיד ארץ, עד כאן הפצוף של דעיל המשפטים, אשר תעשה מסוים, שנמשיך במגידה.